שזאת חידה. אני מנסה להתבונן פנימה והחוצה ולחפש את השתתפות פניי שלי, פנינו של כולנו, בתוך פניו של המעמד הזה, בו מברך האב את בניו לפני מותו. אולם החושך, תרתי משמע, רב כאן על האור, המראה שלי מטושטשת ואחורה. אני אינני ולעולם לא יהיה אב פטריארך המוריש לבניו את הבכורה. הצורך לגזור את עולם הדימויים שלי שוב ושוב ושוב מתוך סיפור שאינו רואה אותי, או את בנות דמותי, ואנו כולנו מחוקות מתוכו, הופך אותי כבר למעוותת ואטומה. המאמץ למסור את הציליות הרוחנית של חיי בתוך מסע הגיבור הגברי, ולחפש בתוכו משמעות רלוונטית לי עבורי, הופך עם השנים יותר ויותר עקר ומיותר, ואני מחפשת כעת בסוף ההתחלה סיפור חדש, או יותר מדויק, את אותו הסיפור האהוב, הישן, רק בשפה חדשה. השאלה הנכונה היא השאלה התיאולוגית, כתבה ג'ודית פלסקו כבר בשנת 1983. הדיכוי של נשים במסורת היהודית אינו רק סיפור של מנהיגות נשית, היא מסבירה, הוא נטוע בעומק התיאולוגיה היהודית, בסיפור שאנחנו מספרות ומספרים, שמתחיל כבר בבריאה. מי הוא האלוהים שלנו? למה הוא תמיד מלך, גיבור חיל, אבא? ומי הוא האדם שעומד מול האלוהים הזה? מדוע הוא תמיד אב קדמון, פטריארך, אח, בן, ולעולם לא אם גדולה, בת, אחות, אישה? חלקנו נוטות לפהק כבר מול השאלות האלה, כאילו הדבר ברור מאליו. הנה, אנחנו כבר רבות, רק בשבוע שעבר התאספנו בכנסת, היו שם מאות נשים כמונו, וגברים רבים שתומכים בהם. העבודה כבר נעשתה. את לא מבינה שמתכוונים גם אלייך? כשמספרים סיפור על אב ועל בנים? תעשי מאמץ, תראי בסיפור גם את פנייך. אבל שוויון האישה בקהילה היהודית, מסבירה לנו פלסקו, דורש טרנספורמציה רדיקלית של השפה. יותר מ-30 שנה אחר כך, האומנית יעל קנרק והסופרת תמר ביאלה הביאו לעולם את תורתה, התורה בהיפוך מגדרי. תורתה מספרת את הסיפור כמות שהוא, ולא עורכת בו שינויים פמיניסטיים בנוסח הקלישאה, כשנשים ישלטו בעולם הוא יהיה טוב יותר. לא. גם המטריארכיות נפצעות ופוצעות, גונבות בחורות, מרמות, וגם עושות חסד ונותנות תקווה. ותר תוסף, כי תשיט עמה יד ימינה על ראש אפרת, וירא בעיניה, ותתמוך יד עמה, להסיר אותה מעל ראש אפרת, על ראש מנשה. ותאמר תוסף אל עמה, לא כן עמי, כי זו הבכורה, שימי ימינך על ראשה. ותמאן עמה, ותאמר, ידעתי ביתי, ידעתי, גם היא תהיה לעם, וגם היא תגדל, ואולם אחותה הקטנה תגדל ממנה, ופרי רחמה יהיה מלוא הגויות. ותברכן ביום ההוא לאמור, בך תברך ישראלה, לאמור תשימך אלוהים, כאפרת וכמנשה, ותשם את אפרת לפני מנשה. ותאמרת ישראלה אל תוסף, הנה אנוכי מתה. והייתה אלוהים עמכם, והשיבה אתכם אל ארץ אמותיכם. פתאום נבראת לנו ארץ חמדת אמהות. אני מתבוננת בפני תעקב ותוסף, ומתחילה לראות בפניהם בזהירות את השתקפות פניי ואת השתקפות פני בנותיי. מריבות אחר הצהריים על השטיח הצהוב אצלנו בבית תופסות פתאום משמעות אפית. אני מבינה, הן רבות על הבכורה. אני מנסחת עבורן ברכות לפי אותיות שמותיהן, ומכירה בכך שלעולם לא אצליח לברך באופן זהה וסימטרי את כל ילדיי. נשים או גברים, עמוק בלב של כולנו טמון מאבק עיקש על הבכורה. אבל הפעם זה גם המאבק שלי. אנחנו עוד נפצע ונפצע, נקנה, נקלקל, נעדיף בת אחת על פני האחרת ונתחרט על כך מרות. נרצה לברך ונקלל. הסיפור שלנו לא יהיה סיפור מושלם, אבל הוא יהיה שלם. נלחמנו, ואנחנו עדיין נלחמות על הזכות להיות לרבות.
זאת ההתחלה. אני מקווה שאנחנו לקראת סופה. כעת לא נשכח, ובטח כאן, בבית הזה, במקום שבו אנו מעצבות ומעצבים את עצמנו להיות למנהיגות ולמנהיגים הרוחניים הבאים, לא נשכח לעמוד על הסיפור שלנו ועל היכולת של פנינו להשתקף בו באמת, כמו במראה רחוצה.